שלום. לי נברא ישראל עמוד ט' שורה 10. הנושא שלנו התרבות הישראלית. כלומר, מה צריך להיות התוכן התרבותי, הרוחני, המחשבי, האידיאולוגי של המדינה בדרך. הרי לכל מדינה יש אידיאולוגיה, יש השקפת עולם, יש איזה רצון, בין שהוא מודע, בין שהוא לא מודע. זה השלטון מתאים לאופי של העם. המדינות הקתוליות, כזה פרוטסטנטיות, אחרת, וכן. קפיטליזם אמריקאי, קפיטליזם גרמני, קפיטליזם נורווגי, קפיטליזם צרפתי, ועוד. זה לא אותו סוג קפיטליזם. מה הסוגים השונים? אני לא יודע, הישיבה מבין העניין כסף משתף מזיכים. אבל כמובן, לא צריך לחכות שזה יבוא לבד. גם אם לא נעשה כלום, זה יבוא. גם אם לא נעשה כלום, בסופו של דבר, תהיה לנו מדינה על פי דבר השם, גם אם לא נעשה שום דבר. אבל זה ייקח יותר זמן, ויהיו הרבה ייסורים בדרך. כמו שחז"ל אומרים על הפסוק לא יהיו לך אלוהים אחרים, למה נקראו אחרים? כי מאחרים את הטובה מלרום. לא יכולים למנוע את הטובה, אלא לאחר. גם לאחר זה חמור מאוד. אדוני היקר, אם אתה עושה את זה, ייקח לך יותר זמן להיות בריא. אבל יהיה בריא, כן, אז מה אכפת לי? זה ייסורים וסבל בינינו. אז אנחנו צריכים לדעת מה האידאל של מדינת ישראל. אז יש אנשים אומרים, האידאל של מדינת ישראל זה כלכלה. יש אומרים, האידאל של מדינת ישראל זה ביטחון. יש אומרים, לא. האידאל של מדינת ישראל יותר טוב. אז כמובן, הם לא נגד כלכלה וביטחון. אבל האידאל זה חברתי. זה פה יחסים חברתיים טובים. יש אומרים, לא. האידאל של מדינת ישראל זה צדק. לא, אז יש חרדים אומרים לא. האידאל של מדינת ישראל זה לימוד תורה ושיטה מצווה. ומה? הרב ציודה אומר. מה האידאל של מדינת ישראל? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע, שמע ישראל. כמובן, אם יש שמע ישראל, יש גם קיום מצוות, ויש גם חברתיות, ויש גם הצלחה בכלכלה, וגם הצלחה בביטחון. אבל הכל מתחיל מאמונה בשם. כלומר, זה נראה מוזר.
היה צריך להסביר שצריך להיות נאמן להיסטוריה, נאמן למסורת, אמת. אבל זה לא מספיק. אנחנו במאבקים ובסיבוכים הרבה כל כך גדולים שזה לא מספיק. צריך אמונה בשם. אתה הולך להיות מורה בבית ספר חילוני, מצווה גדולה, כמו שאמר הרב קוק, נתן לה מצווה ללמד בתלמוד תורה שנים רק תורה, ללמד בבית ספר דתי שלומדים גם חול ודתי, וללמד בספר חילוני, כל אחד לפי כישרונו. אבל אפשר להסביר בית ספר חילוני, תראו איך פסח זה נחמד, איך חנוכה זה גילאי, איך פורים זה משמח, בסדר, פתאום. אבל אפשר ללמד השם אחד. אבל זה קשה ללמד את זה. א', זה קשה. אז מה אם זה קשה? ב', אתה לא ממציא את הגלגל מחדש. אתה לא הראשון שמלמד השם אחד. מי הראשון? אברהם אבין. בינתיים הצטבר לנו ניסיון. בינתיים. אתה יכול להמציא, אבל אל תתעלם מהניסיון. אז יש לנו ניסיון. ואתה יכול לסכם לנו את הניסיון, כן. כמובן לא בשתי שורות, אבל זה המאמר דעת אלוקים שבספר יקבץ. איך ללמד אמונה בשם לחילונים. אמר ארוך. וכמובן, אחר כך יש המאמר עבודת אלוקים. מתוך אמונה בשם, יש עבודת השם. דע את אלוקי אביך. ולכן, כל זה כדי לתארץ. אם הרב ציודה רוצה לשכנע שצריך מסורת וזה, שידבר יותר כזה קרוב, פשוט, בקונגרס. של באזל הציוני, ראשון, שני, הסתובבה אמירה, אין לציונות קשר עם הדת. זה לא קשור לדת. ציונות, זה ציטוט, דת, מי שרוצה להיות דתי, אבל זה לא... אז הוא כותב למזרחי, איך אתם נחשים, איך אתם לא מוכים, אחרי זה עוד צייקים, אבל זה... המזרחים גם היו פשרנים. עד היום הזה הם פשרנים. מפלגת הציונות הדתית. זה עוד לא ספר אורות. עוד לא. זה יהיה. עוד ופחות מזה, אמונה בשם, זה לא יהיה. יכול להיות שגם אברהם אבינו היה מלמד, אל תגנבו, אל תרצחו, תתנהגו יפה. אבל הוא היה מלמד את השם. שבע מצוות בנוח, מצווה ראשונה, לא עבודה זרה. אלא מה? ריק, אתאיזם. לא, מובלע בזה. לא הרבה אלילים, פוליטאיזם, אלא... זה מובלע. כבואר, ראשונים, הרי הוא יורה גבוה. הוא מעשה ברמטכ"ל. שכחתי שבו. שכחת הרי ראש הממשלה.
שאמר אסור לסגת ביהודה ושומרון כי זה מגן על ארץ ישראל. תגובה חריפה של הרב צודה. אסור לסגת ביהודה ושומרון לא כי זה מגן על ארץ ישראל, אלא כי זה ארץ ישראל על פי דבר השם. אמרנו תלמיד, הרב, זה עובר מעל ראשי התלמידים. הוא אומר, העם הזה רוצה לשמוע דברים גדולים, לא דברים קטנים. וכשמשה רבינו אמר, לא יאמינו לי, הוא נענש. ידו מצורעת כשלג. העם הזה צריך לדבר גבוה, אבל כמובן, בצורה מובנת, בעברית מובנת, כמו אמר רזה, שכתוב בעברית מובנת. זה מביא דוגמאות, לא זוכר, בשם דרפר ולצר חום, שטיינטל, זה לא אכפת לנו. זה שפה. אתה יכול לדבר באנגלית. אתה יכול לדבר בשפה של פסיכולוגיית העמים. אין בעיה. אבל השאלה, מה אתה אומר? אתה אומר, השם אחד. בצל הגויים אין השם אחד. לא. בצל השגויים יש הרבה דברים. ובין שאר הדברים, יש אלוהים. אבל אנחנו אומרים לו, אחד, יש רק אלוהים. ומה עם השולחן? הרמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק א', הלכה א', יש מצוי ראשון שממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים נמצאים אלא מעמיתת מצואו, ואם יעלה על דעתך שהוא לא מוציא לו נשיאים, גם אם זה לא. אתה יודע, גם השולחן הזה אין לו קיום מלבד ריבונו של עולם. ריבונו של עולם מקים אותו מאין ליש כל רגע ורגע. והוא הדין. הכלכלה, הביטחון, הצדק, החסד, היושר, המשפחה, כל זה, הכל. הפילוסוף שפינוזה, מלך הכופרים בדורות האחרונים, והרב קוק מתייחס כדי פעם לפילוסופים גויים הכי הרבה, 20 פעם אולי, נגד שפינוזה, כי זה אויב גדול. עיין בספר, מעל הפילוסופיה שאספתי שם, התייחסות הרב קוק לפילוסופים שונים, כמה דפים, כמה דפים, כמה דפים, שפילוסה, קילומטר. מה הוא אומר? מה זה האל? זה הכל. הכל, הכל, הכל. כל החומרי, כל הרוחני, כל המחשבי, כל המדיטי, הכל, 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 זה האל. האל מתגלה בכל, מחיה את הכל, מחדש את הכל, בורא את הכל, יוצר את הכל, אבל הוא לפני הכל, והוא אחרי הכל. אדון עולם אשר מהלך בטרם כל יצר. ואחרי ככלו, לית נעשה בחפצו, כל. אז אני אומר, ואחרי ככלו את הכל, בוודאי. סוף סוף הבנתי מה כתוב, בדוד עולם, בזכות הכופר הזה, כמו שאומר המהר"ל בהתחלת נצח ישראל, שידיעת ההפכים אחת. לפעמים מבינים טוב דבר, מתוך הבנת ההפך. טוב, אחרי ההקדמה הזאת, שורה 10 בהוצאה שלי, כמעט לאין הפרה להוצאה שלי.
לא, רשום. דיבור המטריד, ההצעה הזאת יותר פשוט. מנוקדת, כשהדפיסו את ההוצאה הזאת, ישיבת בית אל, אמר ראש הישיבה הרבה, סוף סוף מבינים. בזכות הניקוד, והפיסוק, מבינים. טוב, מצודק. אבל, כשאנו מתרוממים, אמרו, מבטינו מתרחב לראות את הכל, כל המציאות, כל ההוויה, הכל, את הקיים, במנצח, במתמיד, בכל השינויים והפירודים, הריבויים והסתירות האלה, את התוכן הפנימי של כל זה, את נשמת הרעים, את הנשמה התורה, את ההיקפיות והכלליות. אתה רואה שבתוך הכל הזה יש נשמה. יש נשמת החיים, הנשמה התורה, את ההיקפיות והכלליות, בתוך הכל יש נשמה. נשמת כל חי, תוך כל הנשמות, יש אור אלוקי שמחיה את הכל, מרים את הכל, נותן ערך לכל. העולם הוא לא רק אוסף של דברים שמתרוצצים בכל הכיוונים. יש אל, לא, הוא מחיה את הכל. הקדמה. שהכל יהיה בגללו. כל מה שדיברתי. יכולתי להיות לשתות איזה קצת מים. זה מסכם כל מה ש... את הכל. יש אנשים אומרים. אין אלוהים. אין רוחני, אין נשמה. יש חומר, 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 חומר. אבל אני חושב, זה פעילות חשמלית במוח. אני אוהב אותך, אני אוהב את המוח. מחשב, מחשב. יש רק חומר, חומר. קוראים לזה מטריאליזם. או מוניזם. מטריאליסטי. מוניזם הכוונה מונו. רק אחד, יש רק אחד. שיטלות. יש רק אלוהים. יש רק רוח. יש רק נשמה. אין חומר. מה זה? חלום. תסגור עיניים, אתה רואה? יש? רגע, מי שסוגר עיניים. הוא פוקח עיניים, חלום. אין שום דבר פה. הכל הזיה. הכל אחיזת עיניים. מוניזם רוחני, מוניזם אידיאליסט. יש אלוהים, יש נשמה, אין חלום. הכל חלום. רגע, חלום שלי ושלך. כל אחד בחלום. אולי כל אחד בחלום רואה לדבר? אולי אני רואה אותו עם חולצה כחולה בחלום שלי. הוא רואה אותו בחולצה. הוא גם קורא לזה כחולה. אבל בעצם הוא רואה אחר. איך תוכיח? הכל חלום. הקצר, הקצר. עזוב, אם הכל חלום, אז למה אני צריך להשגיח על כשרות? במסירות נפש עצומה, הרי זה בחלום. בסדר, לא אכפת לי ציצית, זה לא עולה הרבה כסף, אבל... פשוטה שיש. יש חומר, יש רוח. יש עולם, יש לא ריבונו של עולם. ריבונו לא של עולם. זה נקרא שניות.
דואליזם בלעז. מוניזם מטריאליסטי, מוניזם אידיאליסטי, אידיאלי, דואליזם. שני עולמות, ולא קרב זה, זה כל הלילה. האל הוא, אל הוא, רובי וזה. עולם החומרי עולה, ואין קשר לזה. לא קרב זה, זה. החומרי לא משפיע על הרוחני, על הרוחני, על החומרי, אין. אדם יש לו נשמה, יש לו גוף, וכל. מה הקשר ביניהם? אין קשר. אז מי מפעיל את הגוף? תהליכים גופניים. ואין שמה, נשמתי. זה דואליזם. זה מתארץ קושיה קשה. למה יש רע בעולם? יש שני אלים. אל טוב, אל רע. אל חומרי, אל מעשי. חזר נושא וזה דברים, ותדע בודד, לא אגיד. שיטה שלישית. יש עולם. יש ריבונו שלמה. העולם מתגלגל. על פי חוקי העולם, פיזיקה, כימיה, ברור. ואין על פי חוקי אין, אבל לפעמים הוא מתערב. לפעמים, נס, 200 פעמים. פיקוח נפש. השם שבת. נכון, משהו בתורה. ומשביב שבת. אז הוא לא מתערב, הוא שבת. הוא לא מתערב עולם. שרה, שישעים, משהו. כשיש פיקוח נפש, הוא מחלש. אז עושה נס. אבל על פי רוב לא. מסתדרים בלי נס. זה מונותאיזם. יש אל אחד, והוא מתערב מדי פעם, אבל סך הכל. זה מתנהל טוב בלעדו. יש עולם, יש ריבונו של עולם. אבל ריבונו של עולם הוא נשמת העולם שמחיה את העולם. זה לא שיש עולם, יש יש עולם. או אדם, יש עולם, יש גוף, יש עולם. הוא נשמת העולם, הוא נשמת החיים, ואתה מחיה את כולם. אבל קודם אמרת שהוא לא מתערב. זה לא, הוא מתערב. כל שנייה לשנייה הוא מתערב. ירבעם בן נבט הושיט את ידו אל הנביא לפגוע בו ותיבש ידו. החיות האלוקית תוך שנייה נגמרה מידו. עד יתפלל הנביא חזר. הוא משפיע חיות בעולם, בעולמים, בכל אחד, בכל עבר שלך, בכל אטום שלך. זה ההבנה שלנו, שמוסברת באריכות. בספר נפש החיים שער ג' ובספר התניא שער הייחוד והאמונה, הייחוד. מי שמתנהג נפש החיים, מי שחסיד חב"ד שער הייחוד, מי שלא יודע מי הוא מה הוא, קודם נפש החיים, אחר כך שער ייחוד ואמונה. מוסבר. נפש החיים הרבה יותר ברור, מסודר. אז, אנחנו מתרוממים, נוחות מבטים מתמחים. לראות את הכל! זה רעיונות עמוקים. הסברתי לך. שיטה א', שיטה ב', שיטה ג', שיטה ד', שיטה ה'. שיטה ה'. זה דברים עמוקים שבעמוקים. נפש החיים, שער יחוד ואמונה, שהם מבוססים בעצמם על ספרי תורה.
אבל הוא מסביר את זה. את הדברים העמוקים, הנוראים האלה, בשפה פשוטה, שכל אחד יכול. כמובן, צריך להתאמץ. בסדר, אנחנו מתאמצים, אנחנו לומדים לאט לאט כל פעם כמה שורות. אבל זה בעברית. את הקיים, המנצר והמתמיד. כי העולם יש בו תמורות, עולם התמורות. נולדים, מתים, מתרבים, אבל בכל זה יש ריבונו של עולם. כל השינויים, הפירודים, והריבויים, והסתירות האלה, והמאבקים, בכל אלה, רוח, משהו, נושב. כמו שנשמעת האדם, נושבת בכל אלה. אבל בשביל הגוף, לפעמים הוא עייף, לפעמים הוא מרנית, לפעמים הוא מתלבד, אני אוכל, אני אישן, מה יאו, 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 נשמה. ואם תוכן הפנימי של כל אלה, את נשמת החיים, ואתה מחיה את כולם, אלוהים חיים ומלך עולם, הנשמה הטהורה, הגוף הוא לא טהור. אבל הנשמה טהורה. איך הנשמה מחזיקה מעמד בגוף הלא טהור? לא עשית. לפעמים היא משפיעה, לפעמים היא לא משפיעה, יותר, פחות, זה נכון. ריבונו של עולם זה משל. הוא הנשמה הטהורה של כל היש. לא מדויק. הוא משפיע נשמה טהורה בכל היש. כי הרי, אחרי ככלות הכל, אבל לא טהורה. את ההיקפיות והכלליות. ריבונו של עולם כולל כל העולמים. מקיף כל העולמים. לשון חז"ל, סובב כל המין. ועם זה, את הפנימיות, הנצחיות והאינסופיות של כל אלה. כל אלה הם אינסופיים, אור אינסוף, נצחי, פנימי, ריבונו של עולם. הוא דואג לך, אוהב אותך, מתאבד בך, מדריך אותך, מכבד אותך, והוא מעליך, ולפניך, ואחריך, אלא, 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 אין סופי. אבל אמרת הנשמה. הנשמה היא נכנסת קצת, קצת, מנות. הוא מבין איפה שהרעים, מהזוהר. הגוף הוא לנשמה כמו נעל. כלומר, הגוף הוא הרבה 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 יותר מהנעל. הנעל תופס, זה חלק קטן, נמוך. הרב קוק כותב, לא נעל. קצה שרוך הנעל. יודעים, הפלסטי שיש בקצה. נעל זה יותר מדי. קצה שרוך הנעל. היקפיות, כלליות, עם כל זה, פניות. שכל אלה, אכן הרינו באים אל הכרת החיים וההוויה האמיתית והברא של קדושת האחדות המקפת וממעלה כל אלה. השם אחד, והעולם אחד, ויש מנהיג אחד שמסדר את הכל. וגם אם זה נראה לך שיש סתירות ומאבקים, נראה לך. באמת, הכל אחד. והדברים הסותרים, הם משלימים, ולכן אתה לא מדפיס. ש"ס, רבה. ש"ס, אבי. ש"ס, לא. זה מה ש... משניות רבי מאיר, משניות רבי נדב. שולחן ארוך, בלי רמה. אשכנזים. שולחן ארוך, רק רמה. אשכנזים, רק רמה, אשכנזים.
לא. זה מה ש... מה נעשה? השולחן ארוך אשכנזי, השולחן ארוך הספרדי, יתחת מיד. זה שער מיד. איך זה לא חילו לכל את יד? איך הרבד אשכנזי מודפס ברמב"ם הספרדי? פחות הוא מודפס קטן. פגישת הדחק. נפסד מרובה. ורש"י ותוספות אשכנזי מעיזים לדבר על הש"ס הבבלי. אני אומר לכם, זה לא... צריך לנקות. נוריד רש"י ותוספות לספרדים. רק גמרא, לאשכנזים, רק רש"י ותוספות. לא צריך גמרא. אז לא יהיה להם פירוש לאשכנזים לספרדים. רי, נימוקי יסף. ולאשכנזים, טוב, גמרנו גם בדיחה. הלוואי זה היה בדיחה. של המקור. של כל אלה הרינו באים על הכרת החיים והוויה האמיתית וברא, תאורה. של קדושת האחדות המקפת וממלא כל אלה. של המקור. הסיבה. הבורא. היוצר. המהווה. והמקיים. והמנהיג. האחד. של כל הוויות הטבע וההיסטוריה. עכשיו קבל מסדר לרפות דו. יהודי. מקווה שזה. חמישה בוכי נפשי. נפשי נפשי. חמש פעמים בתהילים בוכי נפשי את השם. השם נפשי. מה זה נפשי? בוכי. אני מברך את השם. למה אתה מכניס נפשי? כנגד מי אמרן דוד ואמרן אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. מי נשמתי? אני מכיר ריבונו של עולם. מי ריבונו של עולם? מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, אף נשמה מלאה את כל הגוף? מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף נשמה רואה ואינה נראה? מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, אף נשמה זנה את כל הגוף? מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה? מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף נשמה יושבת בחדרי חדרים? יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, דוד, וישבח למי שיש בו חמישה דברים. והננו חיים את חיינו, הולכים את מהלכינו, בתוך כל הפרטים והחלקים האלה. כי האדם השטחי אומר מה השם. אתה לא רואה כל הבלגן שיש בעולם, והריבוי שיש בעולם, והרע שיש בעולם. מערן נסח ישראל מאוד חלק. למה עובדי עבודה זרה? כי הם רואים עולם של ריבוי. אז יש כמה אלים. יופי, זה שכל? לא. אלא יופי, אלא שכל. אלא מלחמה, אלא שלום. אלא, לא יודע מה, אלא שלטון, אלא ים, אלא אש, אלא מוות. הכי חמור, כמובן, אלא טוב, אלא... הם לא מבינים, אומר המערב, שהשם אחד,
שם אחד יוצא עולם של ריבוי. ובתוך הריבוי הוא אחד. בלי הקרעים והקטעים, הפירודים והניגודים וחלקיותם, הנראית לעינינו. נראה לעינינו שיש פירודים, אבל הם לא מבינים שהכל שייך לשם אחד ושמו אחד. בתוך כל יצורי עולמנו, אלמא דפירודה, אבל אלמא דפירודה בתוכו נשמתו זה אלמא דייחודה, או שכינת האחדות העליונה, הקדושה, הקדושה האלוקית של אלוקים רמי לחולם, שורה עלינו מאותם המרומים, מיישרת את תורכותינו, ושמה את הערך הנכון, כל דבר במקומו, זה טוב, זה רע, זה גדול, זה קטן, להתרשמותם של חזיונות החיים השונים, לתענוגי הרגשתנו ובמכאובתנו. לפעמים כה טוב לך, רע לך, וכל אלה זורמת השכנת. אגב, המאמר הזה כתוב בעברית מובנת. כשהמאמר הזה יצא לאור, בתרע"ג, שהרב סעודה הזה היה ב-22, הסופרים החילונים בארץ הגדולים אמרו, הדתיים מתעוררים, הדתיים פתאום יודעים לכתוב. לא אומר אם הם הסכימו או לא הסכימו, אבל התייחסו בהערכה גדולה. כי הדתיים לא יודעים לכתוב. יודעים לכתוב, ש"ס פוסקים ראשונים האחרונים, בוודאי. לא ידעו לכתוב דברים. לא מדבר על הרמב״ם. הרמב״ם כתב בשביל בשפה של זמנו, התוכן של הרמב״ם הוא נצחי, אבל השפה, ההסברה, זה של זמנו. הוא לא אומר דרפר, שאני לא יודע מי זה, פילוסוף, פסיכולוגיה, אנגלית, דרפר, אלא הוא כותב, אריסטוטל. ויש אחרים כתבו, אפלטון. הרב שמשון רפאל הירש כתב, בתרבות גרמנית. פירושו על התורה בגרמנית. באותיות גרמניות, ראיתם כבר פעם, גותיות. זה לא אותיות, זה אותיות גותיות. והוא כותב בגרמנית גבוהה, הוכטוש. כי זה מה שאנשים מבינים. אותיות גרמניות עתיקות. שפה גרמנית, מושגים גרמנית. אז לא נלמד את הפירוש שלו? בוודאי שנלמד. אמרת זה גרמני. אז עכשיו לא תלמד מורה נבוכים כי זה יווני. בסדר. רק תשים לב כל כמה דפים, משהו כזה. סך הכל זה פירוש גדול וקדוש וחשוב, מאוד מומלץ. לקרוא את הפירוש של האוויר של התורה. מאוד מאוד. זה פירוש מודרני. אבל אמרת מודרני גרמני. בסדר, לא להריח. במיוחד שמסבא רבא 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 של אשתי. אז לא כדאי לכם להסתרסר לי. איתי זה יעבור. אז... אבל הוא... בסגנון, הרצוי, ישראלי, יהודי, מפה. וכשאנו דבקים בשם אלוקינו, בתורת השם אשר בפינו, ובלבבינו, ובמעשינו, המיוחדים לה.
לבבינו, פינו, מעשינו מיוחדים לתורת השם, בכל מלוא חיינו, האישיים, הציבוריים והלאומיים, חיים אנו כולנו חיים. עוד פעם אותה קושה. ואתה חושב שאנשים החילונים יבינו מה שכתוב פה? כן. הוא מעשה ברב דתי, שכותב בסגנון מאוד נעלה דברים רוחניים. הוא הרב. מחלה ישבח שלו. תלמיד של הרב סביטאו. כתב ספרים. נו, איך קוראים? סגנון עמוק הוא מסוגל. שלושה תלמידים יש לו. גדולים. הרב שטרנברג, הרב שטרנברג והרב עודד וולנסקי. תקראו בספרים שלו. עליון, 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 עליון. לפעמים, היה נכנס לבית ספר חילוני. בתל אביב, בהפסקה, מתרוצצים בחצר. אחד הבוזה כאן, כיפה גדולה. מה אתה רוצה? אתם רוצים לשמוע דברים מעניינים? כן, נדבר. בחצי חיוך, בחצי לעג. מתחיל לומר. ומתאספים, ומתאספים, וכל המסביב מקשיבים. בסוף אומרים לו, תבוא עוד פעם. צריך להסביר. אבל אלה הדברים. שאלה עם הרב עודד וולנסקי דיבר, עם ניקוד או בלי ניקוד? זה השקפת העולם שלנו. זה המיוחד של עם ישראל. אמונה בשם אחד. אבל לא אחד, כמו שהסברנו, של אלה ואלה ואלה ואלה. האחד הזה, שזה עומק העומקים. זה גם מוסבר במאמר דעת אלוקים. אז למה אני אצר את הספר הזה? מה אני אצר את הרב ציודה עם שהרב? הרב ציודה מתרגם את הרב למדינת ישראל, לתחילת האומה, לצבא, למלחמה, למפלגות, וכן הלאה. שמעתם שיש מפלגות? איך הם המפלגות? נגיד לכם איך הם. שינויים, פירודים, ריבויים וסתירות, נכון? הפעם מסכימים איתי. הם פרטים וחלקים, מלא קרעים וקטעים, פירודים וניגודים בחלקיותם הנראית לעיני. שוכנעתם.